ברוכים הבאים לקורס תוכניתן CNC של המינהל הטכני, והיום אנחנו נעשה בתרגול SolidWorks את בית גלגל השיניים הזה, גיר האוזינג באנגלית. יש פה כמה אלמנטים מעניינים. קודם כל, כמובן, כל הצורה הזאת של גלגל השיניים. יש פה קוטר פנימי, יש פה את הקוטר החיצוני, הנה רדיוס 34. כאן המרווח של 9 מעלות מתייחס למידות האלה שקשורות לחורים פה, זה איזשהו שחרור של חומר. אנחנו נצטרך קודם כל לעשות בעצם קוטר כאן של 15 פנימי, שביחס אליו ייצאו שני קווים כאלה משיקים בזווית 15, והם יבנו לנו בעצם את פרופיל השן. כלומר, אחרי שאנחנו נעשה את הקוטר הפנימי, שהוא ברדיוס 29, ואת הקוטר החיצוני ברדיוס 35, אנחנו נצטרך לבנות פה את הפרופיל של השן בשביל החיתוך. אבל זה יהיה בשלב סופי. קודם כל, אנחנו נצטרך לבנות את הצורה כולה, ורק אז לחתוך את השיניים. אז בואו נעשה קודם כל את הצורה החיצונית. רדיוס 90, פה יש לנו 120 מעלות מהנקודה, בעצם פה מהנקודה הזאת ומהנקודה הזאת, שנמצאות במרחק 110 אחת מהשנייה. את כל הצורה הזאת אנחנו מנפחים לעובי של 10 מילימטר, ועל זה אנחנו נבנה את הבליטות האלה פה ואת הקשת הזאת. אז בואו נתחיל. על הפרונט פליין נתיישר ביחס אליו, נעשה איזושהי קשת פה מהמרכז, רגע, איפשהו עד לפה, אולי נוסיף סנטר ליין, רגע, יפה. עכשיו כמה דברים חשובים. קודם כל, make equal של שני הקווים האלה וגם של אלה. זה ינעל לנו את הקשת מבחינת הגובה. עכשיו, זווית בין הקו הזה לקו הזה צריך לתת 120. הרדיוס של הקשת הוא 90. והמרחק בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת הוא 110. עכשיו כל הצורה נהייתה שחורה. את כל זה נוכל לנפח למרווח של 10 מילימטר. ונתיישר ביחס אליו עוד הפעם. אוקיי, פה יש עוד רדיוס העגלה של 10. יש פה 3 עיגולים שהם 9 מילימטר. קוטר מעגל החלוקה כאן, האם נתון לנו? לא נתון, אבל אנחנו כן יודעים שאם זה 90, אז זה יהיה 10 פחות ממנו, כי זה המרכז. אז, כי הרדיוס כאילו הולך עד המרכז של העיגול. אז זה יהיה בעצם הקו המקווקו הזה על רדיוס 80. ואם זה יהיה על רדיוס 80, אז פה יהיה מעגל אחד, לצד השני יהיה מעגל שני, ופה על המרכז יהיה מעגל שלישי. אז בואו נעשה את זה. קודם כל, ניתן העגלת פינה של 10 מילימטר. פילט. לא את הפייס אני רוצה, אלא את הקו הזה פה, ואת הקו הזה פה.
והנה שתי הקווים. עכשיו נתיישר פה ביחס לפייס, נעשה סרטוט חדש, ונוכל לעשות עיגול האמת, כי זה הופך להיות לבנייה בלבד. אז הקוטר פה הוא רדיוס 80 כפול 2, זה 160. אוקיי? רגע. נצטרך לבנות עיגול שיהיה קור רדיאלי. והנה בנקודת חיתוך הזאת פה, אז שנייה, זה יהיה גם לעזר, Construction Geometry, וגם את זה נהפוך להיות סרטוט עזר. אנחנו צריכים רק את הנקודה הזאת. על הנקודה הזאת אנחנו צריכים למקם עיגול בקוטר 9. יפה. נבנה סנטר ליין מהמרכז עד הקשת, אנכי. פה בנקודת חיתוך הזאת צריך להיות עוד עיגול, גם הוא בקוטר 9. ומירור של העיגול הזה ביחס לסנטר ליין. אז הנה שלושת העיגולים, ואותם נעשה אקסטרוד קאט עד לצד השני. up to next. בשלב הבא נוכל לעשות את השחרורים האלה פה. אז פה יש קשת בקוטר 50. המרווח בין הקו הזה, סליחה, לקו הזה 9 מעלות. כלומר ביחס למרכז זה 4.5, כי זה לחלק ל2. בואו נראה. הוא נותן פה איזושהי מידה ייחודית כזאת. אוקיי, זה קצת יהיה מאתגר. יש פה איזשהו קו שהוא צריך להיות משיק לרדיוס של העגלה שהוא 8 נתון לנו. והוא נמצא במרחק 24 פלוס 5 מהתחתית. אז בואו נראה איך נבנה את זה. אני רוצה לבנות רק חצי מהצורה בשלב הראשון. Center line. ועכשיו אני אבנה איזושהי חתיכת קשת. נבנה עוד חתיכת קשת פה. יש קו שמחבר בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת, ומהנקודה הזאת לנקודה הזאת. עכשיו, הקו הזה והקו הזה צריכים להיות שווים. הרדיוס הפנימי כאן הוא 50. הקו הזה הוא צריך להיות במרווח של 32. ויש לנו 4 רדיוסים פה. רגע. על 4 הנקודות. אנחנו נצטרך את זה בשביל הבנייה עצמה, אז אני עושה את זה כבר בסקיצה. השלב הבא יהיה לעשות פה את המרווח הזה, לתת זווית ביחס למרכז. שיט, רגע, מה נהיה לי? בלגן שלם. אוקיי. בואו לא נמהר אז כל כך. ניתן מידה פה 4.5. נוסיף
עוד סנטר ליין מפה עד המרכז ומפה עד לפה. נוודא שהקווים האלה הם קו-ליניאר וגם אלה, בשביל לנעול אותו שלא יסתובב לנו. אוקיי, אז חסר פה רק להגדיר את הגובה, ובשביל זה אני כן רוצה לעשות פילט אחד פה. בואו נראה, ייתן לי? לא ייתן לי, הוא קצת עקשן. אני אנסה לעקוף את זה בכל זאת. אני אבנה עיגול בקוטר 16. אני אגדיר שהוא גם משיק לקו הזה וגם לקו הזה. בגלל שהמידה הזאת נתונה לנו בצורה מאוד מאוד לא נוחה, קודם כל נהפוך את זה להיות לבנייה בלבד, ואז אני אוסיף פה מהמרכז עד הנקודה הכי תחתונה בעיגול אני אוסיף סנטר ליין, ואני אוציא סנטר ליין ככה אנכי הצידה. בואו נראה אם זה יצליח לי, כי המידה פה צריכה להיות 5 פלוס 24 עד התחתית. מפה לפה צריכה להיות מידה 29. אוקיי, הנה זה הצליח. אז עכשיו כשאנחנו נעשה אקסטרוד קאט פשוט נצטרך לעשות פילט בכל ארבעת המקומות האלה פה. אקסטרוד קאט, up to next, ופילט של 8 מילימטר בארבעת המקומות. עכשיו הכל צריך לעבור בשלום. נהדר. ונעשה מירור של החתך הזה ביחס למרכז. במקרה הזה right plane, אז צריך לבחור את הפילט ואת הקאט אקסטרוד. הנה, ככה. יפה מאוד. עכשיו יהיה אפשר לעשות את השלב הבא בבנייה, שזה בעצם פה איזשהו גוש כזה, שבולט לנו החוצה מהפייס הזה 22 מילימטר, ובגובה 24 ורוחב 110. נעשה סרטוט. מהנקודה, הנה פה, אפשר לתת מידה בעצם 24 על 110. ובאקסטרוד קאט ל-22 מילימטר קדימה, אלינו, כלפינו. רגע, הוא לא תפס אותו. אוקיי, ניכנס, נערוך מחדש, 22 מילימטר. ככה. אוקיי, את הקשת הזאת החיצונית על רדיוס 41 נוכל לעשות גם כן. היא צריכה להתחיל גם כן ממש מפה, אבל היא הולכת ל-40 מילימטר ביחס להתחלה. אפשר לתת את זה מההתחלה. אם נעשה סרטוט על הפרונט פליין, נבחר בעיגול מהרדיוס פה, מהמרכז, סליחה, מראשית הצירים. 41 כפול 2 זה 82. אבל אנחנו צריכים רק חצי צורה, אז אני חותך מפה לפה. סוגר את הסקיצה ובקו ישר ופשוט חותך את התחתית, שאותה אני לא צריך. אני נשאר עם חצי עיגול, הנה כזה חצי עיגול. ואותו באקסטרוד קאט אני מביא קדימה ל-40 מילימטר. ככה.
אפשר יהיה להוסיף את הקידוחים האלה פה, זה נקרא קאונטר בור אם אני לא טועה. אז פה נתונות לנו 3 מידות, זה המידה של המושב, של הבורג שנכנס פה, זה קדח חלק של 6 מילימטר, והגובה פה קלירנס לראש הוא 8 מילימטר. וכל אלה ממוקמים, הוא נותן לנו מיקום שלהם, הוא לא נותן מיקום שלהם. אבל זה נראה כאילו זה פשוט במרכז של הפייס, מלמעלה. אם אני אביט פה מלמעלה, אני אעשה סקיצה חדשה, ונעשה כזה טריק. ניקח מנקודה לנקודה פה, ככה, נצייר X. אז הנה נקודת החיתוך ביניהם, נוכל להדביק עליה נקודה למשל, ונשתמש בה בתור רפרנס. עוד הפעם, זה מה שעושים רק במקרים שבהם אין את המידות הרלוונטיות. אנחנו צריכים ללכת לא ללגאסי, נלך לקאונטר בור. ובקאונטר בור, המידה פה שנתונה של הקדח בפנים היא 6, אז אני ממילא אצטרך להשתמש ב-Show Custom Sizing, אבל רק לשם הפואנטה אני אבחר ב-M6, ופה אני אתחיל לשחק עם כל המידות, אוקיי? אז אני צריך, קודם כל תנאי סיום זה through all, זה קדח עובר מצד לצד. המידה פה היא 6, המידה של ה-Head Clearance היא 11 אם אני זוכר נכון, כן, כן. ופה Head Clearance 8. Counter Bore Depth ו-Counter Bore Diameter. זה מה שצריך. Head Clearance נוסף אני לא אוסיף Near Side Counter Sink, שבירת פינה. אתם יודעים, למרות שאפשר, בסדר, לא קריטי. Far Side, אפשר להוסיף שיהיה לו 7 לבריאות. ו-Position. 3D Sketch. על המרכז פה, שיצרנו הרגע. אוקיי, את הסקיצה אפשר להעלים. ואני אעשה שיקוף. מירור. ביחס ל-right plane של קידוח שעשינו פה, יופיע בצד שני בדיוק. בצורה סימטרית. יפה. בואו נשמור את הצורה. אוקיי. עכשיו הגענו לחלק המאתגר של השיניים פה. וכמו שאמרנו, קודם כל, קוטר 15. וביחס אליו יוצאים שני קווים משיקים בזווית 15. אז קודם כל נעשה עיגול ראשון כזה, עיגול שני לפה, עיגול שלישי קטן בקוטר 15, ושני קווים, קו אחד כזה, ועוד קו כזה. הקו הזה יהיה משיק למעגל, וגם הקו הזה יהיה משיק למעגל. אפשר יהיה לבנות center line.
ועכשיו להגדיר שהזווית בין הקו הזה לקו הזה היא 15. ולהגיד ששני הקווים האלה שווים. עכשיו בשביל שהם לא ישחקו לנו ככה קדימה ואחורה, נצטרך לתת עוד כמה מגבלות. אז קודם כל, הרדיוס פה בפנים 34, כלומר הקוטר הוא 68. בפנים פה הרדיוס 29, כלומר הקוטר 58. אז זה יהיה 68, כן? 34 כפול 2, וזה יהיה 58. עכשיו הם צריכים להיות שני הקווים האלה סימטריים ביחס לקו הזה. אפשר לפתור את זה בקלות בעזרת יצירה של זווית 15 חלקי 2 לאחד מהם. וזה סוגר לנו את הפרופיל של השם. ועכשיו אנחנו צריכים להבין איך אנחנו רוצים לחתוך את כל הצורה. עכשיו, בגלל שיש לי פה בעצם הרבה מאוד קווים, אני אצטרך לעשות, הנה גם, טוב, אפשר לחתוך את השאריות האלה פה. יש לי פה הרבה מאוד קווים, ואני צריך איכשהו לחתוך בסוף רק את הצורה הזאת שפה בפנים, כל הדבר הזה. אני חותך רק שן אחת בשלב הזה. אז אם אני אעשה extrude cut, הוא ישאל אותי איזה אזורים אני רוצה לחתוך. אני רוצה גם את זה, גם את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, ואת שני אלה. זאת אומרת, כל מה שבפנים פה, ככה. אני חותך רק שן אחת, בשלב הזה. אוקיי? עכשיו, לגבי מספר השיניים, אני לא יודע, אני אצטרך לספור כמה יש לי שיניים בחצי צורה. יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ועוד שתי חצאים, זאת אומרת 8 שיניים סך הכל. עכשיו אם אני אעשה circular pattern, נגיד מסביב לעיגול הזה, וזה הפיצ'ר שאני רוצה לחתוך, אז תיאורטית על 16 שיניים אני אמור לקבל צורה כזאת. כן, וזה בדיוק, רואים פה חצי שן ושיקוף לצד השני. אז הנה הצורה. אפשר היה להוסיף פה עוד איזשהו חיתוך, צ'אמפר, למרות שלא ביקשו, אני בכל זאת אעשה את זה, כי יש לזה חשיבות גדולה מאוד כשמקבעים מושב לגיר, בשביל שיהיה קל להכניס אותו, למרות שלא דרשו את זה, אני אעשה את זה רק בשביל הפואנטה. על ה-right plane נוכל להתמרכז אליו, ככה. שבעצם לא נעשה את זה על ה-right plane, נעשה את זה על ה-top plane. רגע. סקיצה על ה-top plane. נעשה center line. אני רגע אשנה את המבט שלי, הנה, מהכיוון השני, מהצד השני. אני ארצה לעשות איזשהו משולש.
המשולש הזה הוא הולך לייצג לי, רגע, לא, לצד השני, ככה. איזושהי שבירת פינה שאני הולך לעשות בכל הפרופיל. אז הקו הזה ביחס למרכז צריך להיות פה על הקוטר הגדול יותר, זאת אומרת על 68, סליחה. הנה, לשבת ככה. זווית אני יכול לתת 30 מעלות, או במקרה הזה, כי זה הזווית ההפוכה, זה יהיה 60. כלומר הזווית הזאת, לזה התכוונתי, הזווית הזאת צריכה להיות 30 מפה לפה. ולעומק של 5 מילימטר. נעשה center line נוסף. פה במרכז של, הנה פה, מהמרכז של ה-center line הנוכחי. אני רוצה לשים אותו על המרכז של השיניים, בשביל לשקף את הצורה הזאת עכשיו. רואים כל הצורה הזאת, ביחס לקו הזה, שזה פשוט יופיע גם בצד השני, הנה. ועכשיו, ב-revolve cut, ביחס לקו הזה, הנה אני חותך פה את השיניים. רגע. לא, משהו לא מסתדר לי. אוקיי. הבנתי, בסדר. טוב, אז כמה דברים לעדכן. קודם כל, זה יהיה 58. והמידה 5 היא לא תהיה פה, אלא תהיה פה. עכשיו זה אמור לעבוד. revolve cut. למרכז. הנה. אוקיי. אתם לא חייבים לעשות את זה, זה רק בשביל היופי, אבל יש הסבר לדבר הזה, בשביל מה משתמשים בזה ככה. והתשובה תמונה בעיקרון מכני מאוד פשוט של הרכבה. כשאנחנו נרצה להכניס את השיניים האלה על פני גלגל שיניים אחר, אם אנחנו נהיה עם שיניים ישרות לגמרי כמו פה, יהיה מאוד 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 קשה להתאים אותם אחד ביחס לשני. לכן תמיד יש שבירת פינות בשיניים, בגלגלי שיניים. לא חייב להיות בזווית כל כך גדולה, אבל כמה שיותר גדולה, ככה יהיה יותר נוח להחליק את זה פנימה. בסופו של דבר זה גם מתאפס פה בלי בעיה. אז זהו, נבחר לו חומר וניתן לו צבע כלשהו לגיר שלנו, לתושבת הזאת כאן. בוא נגיד צבע כתום, כמו שמופיע בסרטוט, או משהו שדומה לכתום לפחות. טוב, בסדר. זה הכל חברים. אני מקווה מאוד מאוד שנהנתם ולמדתם משהו חדש. אם יש לכם שאלות, כמו תמיד, אתם יודעים, אתם מוזמנים לכתוב כאן בתגובות לסרטון את השאלות שלכם. מוזמנים לשלוח שאלות למספר הוואטסאפ שלנו שמופיע למטה, או פשוט ללחוץ על הקישור, זה יפנה אתכם לאופציה לשלוח הודעה. מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, למצוא שם כל מיני מידע שאולי יכול לעניין אתכם. יש
של המינהל הטכני, וכמובן להירשם לערוץ שלנו ביוטיוב של המינהל הטכני, ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון, ככה שכל סרטון שיוצא תצא לכם ישר תזכורת, שלא תפספסו שום סרטון ממה שאנחנו מוצאים בערוץ. וזהו, אני מקווה מאוד מאוד שנהנתם, לפחות כמוני, ונתראה בסרטון הבא. כל טוב שיהיה לכם חבר'ה, להתראות.